גולני שלי איתורי אנשים, גולני שלי היא שמות ופנים, מקומות וזמנים וקולות משונים השבים ועולים למולי. גולני שלי היא מלחמת שחרור, גולני שלי היא אותו הסיפור של מצליח יעל, של כל עם ישראל השבים ועולים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, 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 גולני שלי עם מלחמת קדש, גולני שלי היא רפיח ואש, ובששת ימים אל תל פחר נעים, אל התל הניצב ממולי. גולני שלי היא גם יום כיפורים, היא מוצב החרמון בפסקת הערים, רובעים שירו ורעים שנותרו בצידי הדרכים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, אגדה וסיפור. גולני שלי ללאות ואיתור, של אתמול שעבר מול תקוות יום מחר השבות ואיתור.